כל מיני אנשים שמנסים לעשות איתם שלום, אני שלום וכי אדבר אליהם על המלחמה, הדיבורים איתם זה חבל על האוויר שאתה מוציא מהפה שלך. שם צריך באמת להראות עוצמה, להראות כוח. חבר'ה, מי שעשה טעות ישלם, והם מבינים כוח. אבל אצלנו במדינה, לצערנו, עם אלה שצריכים לדבר, מרביצים להם. למי? לעם ישראל הם מרביצים, ולערבים הם מלטפים. טוב, מה נעשה להם? אין להם דעת. עולם הפוך ראיתי. אתם יודעים, שבוע שעבר קרה דבר נורא והיום. מזעזע מה שקורה במדינה שלנו. הקימו מחלקת ימ"ר במשטרה. זה המחלקה הזאת נבנתה מתחילתה כדי לטפל בפשעים לאומניים. מה כל אחד מכם ששומע פשעים לאומניים מבין? מה זה לאומניים? מחבלים. מה אתם מבינים? שמי צריך לטפל הכי הרבה? ביהודים או בערבים? ודאי בערבים. המחלקה הזאת, רבותיי, מאז שהוקמה, אני מקווה שאני זוכר נכון את הפרטים, הם טיפלו במשך 3 שנים האחרונות, כמדומני, 138 תיקים של פשעים לאומניים של יהודים, וכמה לדעתכם מתוכם בפתקים של ערבים? כמה? 2. מה היחס לבנו של עונה? שבוע שעבר נפטר, נהרג בחור צעיר בן 16, האוויאל, האוויה, השם יקום, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, השם יקום דמו, אני לא יודע איך לקרוא לזה, אוויל. משטרה, שמעו שילדים זורקים אבנים. אז הימר הזה מגיעים ורוטפים אחריהם ברכב. אתם רואים בחורים נוסעים, הגבירו מהירות והגפו אותם, אתם יודעים מה הם עשו בסוף? נכנסו להם בתוך האוטו. נכנסו בהם, עם האוטו, וגלגלו אותם. אתם מבינים מה שזה? נכנסו בהם בכוונה, באוטו, נתנו להם פצצה, וגלגלו אותם. ירדו מהאוטו השוטרים מהר, הצליחו להוציא 4 מבפנים, עזקו אותם ידיים ורגליים כמו מחבלים, הכניסו לאוטו. בינתיים לא שמו לב שיש עוד אחד מתחת לאוטו. בינתיים שהם חיכו וחיכו ופתאום קלטו שהוא שמה, באו הצבא, אמרו, תראו, יש מישהו מתחת לאוטו. באותו שנייה הם סגרו את השטח, שטח אסור לצלם, אסור כתבים, אסור כלום. לא נתנו לאף אחד להתקרב. למה? כי הם פשעו. אתם יודעים אחרי מי הם רודפים? אחרי יהודים, לא אחרי ערבים. הם גיבורים על מי? על העם שלהם. לערבים הם לא יעיזו לעשות את זה. אתם יכולים לראות סרטונים שערבים באים, נותנים סתירות חיילים, והם עומדים לא זזים, כי אמרו להם לא לגעת. שבוע שעבר שמעתי שפיתרו חייל אחד, פיתרו אותו מאיזה יחידה מובחרת. למה? כי בא איזה מחבל וזרק עליו בקבוק תבערה והוא לא ירה בו. למה לא ירית? מה זאת אומרת? כתוב, אל תירא ישראל. הם מלמדים אותם כל הזמן לא לראות, כשמי שירא יענש, וריבדו להם את הביטחון, מישהו שלא יורה, למה אתה לא יורה? מישהו שיורה, למה ירית? מה אתה רוצה שאני אעשה? אין שכל. רבותיי, תדעו לכם, כשאין תורה, אין שכל. מי שהיה רואה את הצבא של דוד המלך, צבא של שאול, של שאול, צבא של שמואל, של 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 יהושע. בוא'נה, אתה ראית שם עריות, אתה ראית שם אנשים ש... אויב זה אויב, אין משחקים עם אויב.